השיעור הזה הוא שיעור המשך, גם עומד לפני עצמו, אבל גם שיעור המשך לפעם הקודמת שעברתי פה, בנושא דור המסכים ושמירת הברית, והוא שיעור שני מתוך שלושה. השלישי אולי יהיה שבוע הבא, אני עוד לא בדקתי, וישלים שלוש זוויות. אז הנושא הפעם יהיה עולם של חסימות. אז בואו נתחיל מניסוי מחשבתי, לא עשינו ניסוי מחשבתי, ניסוי מעורר מחשבה ששמעתי אותו פעם בנוסעי בדרך, בהרצאה ברדיו. אני אומר את זה מראש כי אני אולי חלק מהישמע לכם מוזר, אבל אני מצטט את הדברים מזיכרוני. ההרצאה הייתה באוניברסיטה משודרת מפרי פרופסור דן אריאלי, מי ששמע, חוקר של כלכלה התנהגותית. אתם יכולים לנסות להתחקות אחר ההרצאה המקורית כדי לבדוק, ככה אני זוכר את הדברים. אז ככה הוא תיאר את הניסוי. עשו ניסוי גם על חולדות וגם על יונים, ולימדו אותם ללחוץ על שני כפתורים אפשריים. היה להם כפתור ירוק, אם הם לוחצים עליו, הם מקבלים מנה אחת של אוכל. והיה להם כפתור סגול, אם הם לוחצים עליו, הם מקבלים 5 מנות של אוכל, אבל אחרי 15 שניות. 15 שניות במושגים של יונים או של חולדות זה תקופת זמן ממושכת מבחינה אנושית, נגיד חודשים, זמן שמבחינת אורך תפיסת הזמן הוא זמן ארוך. אז כמובן לוקח זמן עד שהם לומדות איך, או לומדים כל כפתור איך הוא עובד, ואחר כך אפשר לבדוק. האם הם ילחצו על הכפתור שלחיצה נותנת רק מנה אחת אבל מיד, או על הכפתור שצריך לחכות 15 שניות, אבל אז אפשר לקבל 5 מנות. יש מבחן מאוד פשוט, אם זה אקראי זה אקראי, לא נמצא איזה התפלגות. אם יש התפלגות חדה, אז יש פה דפוס התנהגות, ודפוס התנהגות היה ברור, הלחיצה הייתה על הכפתור הירוק, זה שנותן את המנה מיד, ולא על הכפתור הסגול, זה שנותן את המנה כעבור שהות של זמן. טוב, זה היה השלב הראשון. לניסוי היו 3 שלבים. השלב השני, אמרו בוא נשכלל את המשחק. בשלב הראשון יצא רק הכפתור הסגול, זה שלא נותן את האוכל אחר השהיית זמן. הם ילחצו עליו, זה מה יש, לוחצים על מה שיש. אחרי עוד 10 שניות יצא הכפתור הירוק. והם ילמדו שלחיצה על הכפתור הירוק תיתן להם את המנה מיד, אבל תבטל את הלחיצה על הכפתור הסגול. זאת אומרת, עכשיו כבר לחצו על הכפתור הסגול, כל מה שצריך עכשיו זה 7 על טייסה, זאת אומרת בראשון זה היה מעשה מול מעשה. עכשיו יש מעשה שכבר נעשה, צריך להתאפק ולא לעשות מעשה נגדי כדי לקבל 5 מנות. אבל מצד שני, יש את הכפתור הירוק, אפשר ללחוץ עליו ולקבל מנה עכשיו. ומה היו התוצאות עכשיו? אותו דבר. זאת אומרת, למרות טוב, לוקח זמן כנראה עד שלומדים וכולי, אבל בסוף יש התפלגות, והנה, בצורה מובהקת אפשר לומר, הלחיצה הייתה על הכפתור הירוק, שנתן מנה אחת מיד, שביטל את הלחיצה הקודמת על הכפתור הסגול. לפני שנעבור לשלב השלישי והמעניין במיוחד של הניסוי, נשאל כבר עכשיו, מה עושה את העניין הזה? למה לעשות משהו שהוא נגד עצמם ולא לחכות עוד קצת ולקבל יותר? אז התשובה היא שיש פה באמת התמודדות בין משהו שהוא נותן סיפוק מיידי, זה הכפתור הירוק, לבין משהו שהוא נותן סיפוק אבל לטווח ארוך. הוא דורש סיפוק כרגע וסיפוק לטווח ארוך, ובניסוי הזה היונים, החולדות, לא עמדו באתגר הזה. טוב, האם זה מאפיין רק בעלי חיים? לא כל כך, לפחות ילדים נראה שגם, האם רק ילדים? לא כל כך, נראה שלעמיתו של דבר אפשר להדגים את זה גם אצל מבוגרים. נגיד אפשר לומר שכל סיגריה היא בעצם הכרעה בכפתור ירוק מול כפתור סגול, כיוון שאין אפילו צל של ספק שמדובר בפעולה מחריבת בריאות, כל בחירה במאכל לא בריא, כל בחירה במעשה שהאדם יודע בעת עשייתו שהאפקט שלו הוא מיידי והוא בא על חשבון האפקט לטווח הארוך, היא בעצם הכרעה כזאת של קבלת המנה כאן ועכשיו במקום האיפוק אל הערך הרחב יותר. גם כשמישהו עומד וצריך ללמוד למבחן והוא צופה באיזה סרט ריק שהוא יודע שלא ייתן לו כלום, שהוא יודע שאחריו הוא ירגיש ריקנות ובזבוז זמן, אבל
זה נמצא עכשיו, זה נותן סיפוק מיידי. הערך של פעולת הלמידה עכשיו היא איזה משהו שהרווחים שיצאו ממנו הם ארוכים, וכמובן בנושא שלנו, ההתמודדות מול גלישה לאתרים שמה שהם מציעים זה בדיוק את הסיפוק המיידי, אל מול ההתמודדות מול אינטימיות שיש לה אופי של סיפוק לטווח ארוך. אז מה הכוח, מה הכוח הזה שהוא כל כך חזק, לא רק על יונים וחולדות, לא רק על ילדים, על כולם, כוחו של הסיפוק המיידי. אני אדגיש, אני לא מתווכח עכשיו עם מישהו שהוא מחליט שזה מה שטוב לו. בסדר? זה שאלה ערכית עקרונית. מישהו יגיד, זה מה שאני רוצה, זה ויכוח אחר. מה אתה רוצה? אני אקח בהנחה אדם שבזמן של שפיות ושלווה יודע להגיד, ברור לי שמה שאני רוצה לטווח ארוך, נגיד עכשיו ללמוד למבחן, זה מה שייתן לי את הדברים המשמעותיים בעיניי כרגע. ברור שהסרט הזה הוא העברת זמן מבחינתי, אני יודע את זה. יודע את זה לא עכשיו שאני מתווכח איתו ואומר לו לא לראות, יודע את זה בזמן של שלווה, אז אני לוקח את האישיות הזאת, לכן אני מניח את הצעת הוויכוח. עכשיו אנחנו לא דנים בשאלה מה נכון לעשות או לא, אלא כל אדם על פי הבנתו, בהינתן שהוא יודע להבחין מה הם הרצונות ארוכי הטווח שלו, ומול אלו רצונות קצרי טווח הם עומדים. ובכל זאת, הכוח של הסיפוק קצר הטווח הוא אדיר, והכוח שלו להפעיל את האדם הוא דבר שכנראה אין אף אדם שבורח מזה במידה מלאה, וזה משתנה מאנשים לאנשים, מאדם לאדם. אז מה הכוח? מה הכוח של הסיפוק המיידי לעשות את הכוח הזה כשאדם עושה משהו שהוא בעצם נגד עצמו? אז כמובן שהתשובה הראשונה היא שיש לסיפוק המיידי כוח חושי הרבה יותר חזק מהסיפוק לטווח ארוך. תמיד הסיפוק המיידי הופיע בתור משהו צבעוני, רב חושי, נוכח בעכשוויות שלו, בעוד שהסיפוק ארוך הטווח תמיד יופיע בתור דבר דק, עדין, משהו שאתה במקרה הטוב יכול איכשהו לחוות אותו, אבל בתור חוויה דקה מן הדקה. אפשר קצת לצייר את זה כמו שמשון ויובב מול בלה. כן? הסיפוק המיידי מופיע גשמי, אב, נוכח, והסיפוק ארוך הטווח בתוך איזה גוזל קטן שצועק מאחורה, והכוח הפעולה שלו מוגבל הרבה פעמים. הסיפוק ארוך הטווח הרבה פעמים מופיע יותר בתור משהו שהוא מודעות, מאתר בתור משהו שהוא תחושה. ולכן כוח ההתמודדות שלו ברגע האמת הוא מאוד מאוד מוגבל. הדבר הממשי, החושני, הוא חי. הדבר ארוך הטווח הוא עדין, דק, חמקמק, נעלם. קשה לו לעמוד. אבל יותר מזה, הסיפוק המיידי גם נותן תמיד תמיד מענה לבקשת חיים מאוד מאוד חזקה. באדם יש איזשהו בור, הבור הזה מבקש מילוי. והסיפוק המיידי מציע את הפיתוי, הנה, הבור יתמלא. תהיה תחושת מלאות, הנה תהיה לרגע אותה תחושה של נחת וסובה. ולמרות שזה מענה שקרי, למרות שאדם יודע שלא רק שזה לא ייתן, ימלא את הבור, זה בדרך כלל גם רק יגדיל אותו, ולטווח הארוך ידרוש עוד ועוד סיפוקים, ועוד ועוד מילואים, אבל הכוח האדיר, שזה בקשת חיים שקיימת באדם, ושעכשיו משהו מציע, כביכול, אבל מציע את המילוי, הוא כוח שצריך התגברות אדירה כדי לעמוד מולו. כוח הסיפוק המיידי הוא כוח מניע חיים בגלל המיידיות שלו, ולכן הוא מצליח לכבוש את תנועות החיים הארוכות הטווח, המחשבות הארוכות שבהם האדם מכוון את חייו על פי מה שהוא מבין כאינטרסים ארוכי הטווח שלו. אז אחרי התיאור הזה שבעצם מציג את הסיפור של הסיפוק הקצר הטווח מול סיפוק ארוך הטווח, וזה דבר שעוד אולי שווה באמת לחזור ולהתבונן בו, כהתבוננות בכוחות הפנימיים של האדם, המתח הפנימי הזה המתמיד בין הסיפוק המיידי לסיפוק ארוך הטווח. אבל אפשר עכשיו לגשת גם לחלק השלישי של הניסוי. החלק השלישי של הניסוי עשו משהו מאוד מעניין. כמו בחלק השני, בהתחלה הופיע הכפתור הסגול, זה הכפתור שלוחצים עליו והאוכל מופיע אחרי 15 שניות. הזמן מתחיל לרוץ אחורה, בעוד 10 שניות יצא הכפתור הירוק, זה של הטווח המיידי. אבל באמצע יוצא עוד כפתור, כפתור בצבע שחור, נגיד, אני לא זוכר איזה צבע נאמר, אבל נגיד, מתאים לו, אדום, כפתור בצבע אדום, ובכפתור הזה הוא לא עושה כלום.
הוא רק מנטרל את הכפתור הירוק שיצא אחר כך. עכשיו אתם אומרים לעצמכם, נו, הגזמת היונים. אמרתי, אני מצטט, אולי אני מקווה שאני מצטט נכון. אבל, כן, הבנתם? יש אפשרות ללחוץ על הכפתור האדום הזה שיצא באמצע. מה שהוא יעשה, זה שכשבעוד, נגיד, בהתחלה יצא הכפתור, סגול לחצו עליו, הזמן מתחיל לרוץ אחורה. עכשיו יוצא הכפתור האדום. בעוד 5 שניות יצא הכפתור הירוק. אפשר ללחוץ על הכפתור האדום. מה שהוא יעשה זה לנטרל את הכפתור הירוק. כשהכפתור הירוק יצא, הוא יהיה כפתור ריק. יהיה אפשר ללחוץ עליו כמה שרוצים, אבל הוא פשוט לא יעבוד. ואז יעברו עוד 5 שניות ויקבלו 5 מנות. עכשיו יש, זה האופציה שעומדת. טוב, כנראה שהם יודעות ללמוד את זה, חכמות העיונים. אבל האם הם ילחצו? כי הרי ממה נפשך, אם העניין הוא בסיפוק מיידי, אז אל תלחצו, עוד מעט יגיע הכפתור הירוק, אפשר ללחוץ. הרי בשלב ב' כבר למדנו, סיפוק מיידי מנצח. אבל אם העניין הוא בסיפוק טווח ארוך, אז הנה, זו ההזדמנות ללחוץ ולנטרל את הכפתור הירוק, והתשובה כאן הייתה שהיה דפוס ולחצו. לחצו על הכפתור האדום הזה, נטרלו את הכפתור הירוק בשביל להרוויח את 5 מנות כעבור משך זמן. בסיום הוא תיאר שבניסוי הזה השתמשו גם בתוכניות גמילה. למשל, אדם בזמן שיש לו קריז, הוא לא יכול להתאפק. הצורך המיידי שלו בסם הוא מאוד מאוד חזק. אבל יכול להיות שבזמן אחר הוא יגיד לך שאם יש דבר עלי אדמות שהייתי משתוקק אליו, זה להיפטר מזה. אז אמרו, בוא ניקח את הזמן הזה שבו אתה יודע בדיוק מה אתה רוצה באמת מחייך, ובזמן הזה תכתוב מכתב. לקחו ילדים שההורים שלהם עוד נערים, שההורים שלהם עוד לא ידעו מזה, והם פחדו שההורים שלהם ידעו. אז אמרו להם, תכתוב מכתב, אבא ואמא, אני רוצה לספר לכם, כך וכך המצב, תחתום, תסגור, תשים את הכתובת, תשים בול, תביא לנו את זה. תדע לך, בפעם הבאה שנשמע שלקחת, אנחנו מכניסים את זה לתיבה. זה כאילו היה, מה העיקרון? העיקרון אומר שמיני רצון שונים משמשים באדם, זה של הטווח הארוך וזה של הטווח הקצר. האדם בזמני שפיות ורוגע יודע מה הם מטרות חייו, הוא יודע מה הם הדברים שבעיניו נותנים באמת חיים, בעיניו הדברים שבאמת מממשים את החיים בצורה שלמה בטווחים הארוכים. רק מה, כשהפיתוי המגיע, המיידיות שלו היא בלתי נסבלת, היא בלתי ניתנת לעמידה. אם ככה, בעצם הוא יכול לקחת את הזמנים שבהם הוא עדיין רחוק ולעצב את המציאות ככה שכשיגיע הפיתוי, פשוט הוא לא יעבוד, הוא יהיה מנוטרל. אם ניקח את זה, את הניסוי הזה, ואני מקווה שאמרתי אותו בצורה נכונה, אבל גם אם לא, אז אפשר להבין את הרעיון גם בלעדיו. אם ניקח את הניסוי הזה לעולם האנושי, אז בעצם אפשר להבין לי פה דבר מאוד מאוד מעניין. שהתשובה לשאלה, תגיד, אז מה אתה רוצה, היא בעייתית. כי מה זאת אומרת מה אני רוצה? האדם הוא לא רצון אחד. האדם הוא חבורה של רצונות, שמקשקשים בפניו, כולם בבת אחת, מחוללים בפניו בו זמנית. תנסו לחשוב על מישהו בבוקר, אני בא אליו ואומר, הוא מתחת במיטה, אני אומר לו, תקום. מתחילים ללמוד עכשיו. הוא אומר לי, לא רוצה. עכשיו אני אשאל אותו בצהריים, תגיד, אז מה, זה מה שאתה רוצה, להישאר בפוך? לא, לא, מה פתאום, אני רוצה ללמוד. אבל בבוקר אמרת שאתה רוצה להישאר בפוך. אז מה, תגיד, מה אתה רוצה? מה זה מה אני רוצה? אני רוצה ורוצה. הרבה רצונות רוקדים בי. מסתבר שמתחת לפוך, הרצון המיידי רוקד עליי חזק. אני תשאל אותי עכשיו בצהריים, מה להסריח בפוך זה הדבר האחרון שאני מעוניין בו. אז ממילא הפעולה הראשונה של ההבנה העצמית של האדם היא הכרה שהמושג מה אתה רוצה זה מושג בעייתי. מה זאת אומרת מה אתה רוצה? מלא דברים אתה רוצה וחלקם נוגדים וסותרים אחד את השני. אז עכשיו נשבעה הבעיה, טוב, אז אם אדם הוא כזה ריבוי של רצונות, אז איפה נמצאת הבחירה? מהי פעולת הבחירה של האדם? הרי הוא נמצא עכשיו מתחת לפוך, תשאל אותו מה הוא רוצה, אפילו מתחת לפוך, תגיד לו, אני תקום, יגיד לך, אני לא רוצה. תגיד לו, זה מה שאתה רוצה להיות כל הבוקר מתחת לפוך, מה פתאום, אני רוצה ללמוד, אז תקום, לא רוצה. אז מה אתה רוצה? אז התשובה היא שהרבה רצונות נמצאים, אבל אפשר לדבר על רצון אחד שנקרא לו רצון הרצונות, רעבה דרעבין. מה זה רצון הרצונות? רצון הרצונות זה הכוח שלי לבחור איזה מכל רצונותיי הרבים הוא הרצון
שאני רוצה לשים בראש. זאת נקודת החופש שלי, כי זה אני אבחר. חשוב לי להדגיש, אני אבחר את הרצון הזה, זה לא אומר שהוא ירקוד בפניי כפי רצוני. יכול להיות שגם מחר בבוקר, מתחת לפוך, אני אגיד, אבל אני רוצה ללמוד. והרצון שמתחת לפוך יגיד, אתה נשאר כאן. אז זה לא, אבל דבר אחד אני אוכל לקבע. נקודת חופש הבחירה היא הנקודה שבה אני יכול לקבוע בנקודת השלווה, בנקודת ההתבוננות במכלול חיי, מהו, על פי הבנתי, על פי חופש הבחירה שלי, על פי האופן שבו אני מבין את החיים, אותו רצון שעליו אני מצביע ואני אומר, הוא הרצון הנבחר. ולאורו אני מבסט את מכלול רצונותיי, ואומר איזה מן הרצונות אני חושב שצריך לתת להם מימוש חלקי, איזה מן הרצונות אני חושב שצריך לדחות באופן זמני, ואילו מן הרצונות אני חושב שצריך לדחות באופן מוחלט. יש רצונות בוודאי שאתה צריך לדחות באופן מוחלט. אדם לא יכול לשלול אולי את זה שיש לו רצון להטריד מישהי מבחינה מינית, אבל לא יכול לשלול את הרצון הזה, אבל לא יכול לשלול אותו מנקודת חופש הרצון של הבחירה, להגיד לרצון הזה אתה לא לגיטימי, אותך אני לא מקבל. יש פעולה שבה אדם בוחר מהו רצון רצונותיו, ובבחירת רצון רצונותיו הוא בוחר מהו הרצון שהוא בוחר אותו להיות הרצון המנחה, שלאורו הוא מבקש למקם רצונות אחרים על הציר של רצונות מרכזיים, של רצונות שאפשר לתת להם מקום, אבל במידה, ורצונות שהוא מבקש לדחות אותם לחלוטין. אני חוזר ואומר, הבחירה הזאת היא לא תמחק את הרצונות האחרים, הם ימשיכו להיות, אבל היא תארגן קודם כל את מערכת הרצון הפנימית באופן מסודר וברור. כותב הבעל שם טוב בקטע מפורסם בצוואת הריב"ש, שהרבה פעמים הבעל דבר מחטיא את האדם בעיקר בשביל להכניס אותו לעצבות ולייאוש, כי כשאדם נכנס לעצבות וייאוש אז הוא אומר זה אני, ופה נמצאת עיקר הנפילה. למה זה אתה? אדם זמן חורף שלם למד ויגע וכולי, הגיע הביתה נפל, הוא אומר הכל היה שקר, זה אני. למה? אתה בוחר מי אתה. אתה בוחר להגיד רצוני האמיתי הוא זה, וזה רצון. אני אנסה להתמודד ולא הצלחתי, אבל אתה בוחר קודם כל מה הרצון שמבחינתך הוא הרצון המנחה, ולאורו אתה מארגן את מערכת הרצונות האחרים, ופה נמצאת פעולת בחירה שהיא פעולת בחירה שלך. אומר שם הריב"ש, תיזהר מלהיכנס ולעצבות וייאוש, כי מבחינת בעל דבר לפעמים זה לא היה המעשה, כמו הרצון שתזהה את עצמך עם המעשה הזה ותגיד מה לעשות, זה אני, עבוד. זה מה שהוא רצה, שתזהה את עצמך איתו. וחופש הבחירה שלך זה להגיד לו, תשמע, קרקסת אותי, וכנראה אתה עוד גם תקרקס אותי בעתיד, אבל בדבר אחד לא תנצח אותי אף פעם. אני אף פעם לא אזהה את עצמי איתך. תמיד אני אגיד, אתה זה הרצון שאותו אני לא מקבל. אפילו שתנצח, זאת תהיה פעולה קריטית, כי תהיה פעולה שבה אני מגדיר את חיי ואת המקום שלי, ומכאן יוצא למערכת פעולה. אבל קודם כל נמצאת פעולה ראשונה שבה האדם יודע שרצון הרצונות הוא החופש המוחלט שלך לבחור מה מכל רצונותיך הוא הרצון שאיתו אתה הולך. וזה משמעותי, ואני חושב השפה הזאת היא דווקא, כי הרבה פעמים קוראים לזה שכל מול חשק. אבל אז זה מצטייר כאילו השכל זה איזה סוג של סופר אגו מה שנקרא, איזה הכרח חיים כפוי כזה, שמה לעשות צריך, לא נכון. מדובר בעוד אחד מרצונותיך. אתה באמת רוצה חיים של טוב, חיים של אינטימיות, חיים של פעולה ארוכת טווח, חיים שבהם הדברים החשובים בעיניך באמת יהיו הדברים שמנחים את חייך. זה רצון אמיתי שלך. הוא לא יותר קטן מרצונות אחרים, למרות שבנקודות מסוימות בזמן הרצונות האחרים אולי נוכחים יותר, חווייתיים יותר וחזקים יותר. אבל זה לא מה שקובע מי יותר חזק. מה שקובע זה הבחירה. ונקודת הבחירה הזאת היא הפעולה שבה האדם קודם כל מעמיד ומכונן את חייו, ולאור זה הוא גם מספר את הסיפור, ואז הוא יגיד, הפלת אותי, בסדר. מסתבר שאני רחוק מלהיות שלם, אבל אני זה שמעצב את הגדרות רצונותיי ואת מסע חיי. וממילא מכאן תבוא הנקודה הבאה. הנקודה הבאה היא שאחרי הצעד הראשון, כמו שאמרנו, זה רצון הרצונות, הפעולה שבה האדם בוחר מי הוא מבקש להיות באמת, וזאת הבנה של הצבעה על רצון. הפעולה הבאה היא להבין שפעולת הבחירה נמצאת באזור שבו נמצא הכפתור האדום, ולא באזור שבו נמצא הכפתור הירוק. זאת אומרת שפעולת הבחירה, כאילו אפשר לשאול את היונים הללו, תגידו, אתם רוצות ארוך טווח? אז אל תלחצו. והם יענו לנו ויאמרו, מה זאת אומרת? אנחנו רוצות. אבל אנחנו יודעות שיש עוד רצונות, ולכן שנמצאים ליד הכפתור האדום, נמצאים בנקודה שבה האדם יודע ביושר פנימי, שהתגלגלות הדברים יכולה להוביל אותו
בכל מיני סיטואציות זה לעשות שהוא יבחר דברים שהם נגד עצמו. בעיקר אחד דברים, לאדם יש כוח הרס עצמי, הרס עצמי זה חלק מהקיום האנושי שאפשר לחקור מהו, אבל הוא קיים. ואדם יודע שהרבה פעמים הוא בוחר דברים שהוא יודע שהם נגד עצמו בכל מיני הקשרים. אדם יכול להגיד, הדבר הכי חשוב זה בית וילדים ומשפחה, ופעם אחרי פעם לבחור בקריירות ובעבודות שיגרימו לו לא להיות בבית. אדם בהרבה תחנות בחייו עושה דברים שהוא צריך, אם זה הערכים שלו זה בסדר, אני לא מתווכח על הערכים עכשיו, אבל אם אדם זה מה שהוא אומר וזה מה שהוא קובע לו לחשוב, תעצב את חייך בהתאם. זה דבר שנמצא פעם אחר פעם. אדם רוצה לחיות חיים של אהבת תורה, של יראת שמיים, אבל הוא נמצא במרחב ובסביבה שמעוררים רצונות בצורה מאוד מאוד חזקה, שהולכים לכיוון ההפוך. הפעולת הבחירה החופשית היא שאחרי שאדם בוחר את רצון רצונותיו, הוא מבין שמסע החיים יזמן לו התעוררויות של כל מיני רצונות, שמנקודת רצון, הרצון שלו הוא מגדיר אותם כרצונות שחלקם נכון לתת להם ביטוי, אבל לא עכשיו, לא באופן הזה, בזמן אחר, חלקם נכון לדחות לחלוטין, ולכן כוח הבחירה נמצא במקום שבו האדם מעצב את החיים שלו, מעצב את המסלולים שבהם הוא ילך, בוחר את הנתיב שבו ידרוך, כי אחר כך מה שהוא יפגוש בדרך יהיה כבר כפתורים הירוקים שיקפצו עליו, ושם הרצון יצטרך להתמודד, אולי הוא יצליח, אבל גם יכול להיות מאוד שלא. פעולת בחירה חופשית היא פעולה שבה האדם מתוך הסתכלות על אורך חייו, על עומק חייו, על הדברים שהוא בוחר להאמין בהם, מעצב את הדרך באופן כזה, הוא מעצב את הסביבה שבה הוא יהיה, הוא מעצב את הדברים שלהם הוא ייחשף, הוא מעצב את הדברים שיעוררו את הרצונות שלו, וככה הוא בעצם מעצב את מרחב הכפתור האדום. זו בעצם פעולת החסימה. פעולת החסימה היא הפעולה שבה האדם מבין את עושר הרצונות הפנימיים, בוחר את נקודת הרצון המכרעת על פי ערכיו, על פי אמונתו, ובוחר לעצב את הסביבה שלו באופן כזה שכשיתעוררו רצונות אחרים שהוא מבין אותם ורואה אותם כרצונות שהם נגד חייו, הם יהיו כבר ממלך חסומים מכוח הבחירות הראשוניות שאותם הוא עשה. זאת פעולה הירואית של עיצוב חיים עצמי, שבה האדם בוחר ועושה ויוצר את חייו בנקודה שבה הוא באמת הוא אחראי על העיצוב שלהם. ומפה נבוא אל אתגר שמירת הברית, הרי שאפשר להתווכח כמובן מהי מיניות הרצויה, זה דבר שביקשתי להציע אותו בשיעור הקודם, אבל אם אדם מקבל שמימוש מיניות ראוי ומתוקן הוא בצורה שכוח גופני מתאחד ביחד עם אינטימיות רגשית, עם מחויבות אמיתית ארוכת טווח שקשורה למערכת שלמה של חיים, אז הוא מעצב את זה בתור רצון הרצונות שלו, במקום שבו הוא מתבונן על אמיתת חייו, זה הדרך הנכונה שבה הוא תופס את אופן התממשות הכוח הזה שהקדוש ברוך הוא הוריד לעולם. ועדיין הוא יודע שהכוח הסיפוק המיידי בו יבוא, כי משמעותה של הבחירה הזאת היא משמעות בבחירה בתהליך פנימי עמוק של בשלות, קודם כל אישית ואחר כך התקשרות ובנייה של קשר, לתהליך שהוא באמת ארוך טווח ואפשר לי מאוד מאוד להיות מקושר לכמה הוא ראוי ונכון ומדויק, ועדיין כוחו של הסיפוק המיידי תמיד בו יבוא ויעמיד אותו במתח שבין השניים. ולכן הפעולה שבה האדם בוחר לחסום היא פעולה שבה הוא בעצם נותן מימוש לרצון רצונותיו, נותן מימוש לרצון החופשי שלו, נותן מימוש לאופן שבו הוא נותן לרצון רצונותיו לעצב את מסלולי חייו ולהביא אותו למצב שבו הוא באמת יבחר במה שהוא רוצה לבחור. עד כאן הדברים ביחס לעולם של חסימה. האם זה כשלעצמו מספיק? אז בשיעור הבא אני אבקש לטעון שלא. שכל מה שאמרתי עד עכשיו מציג מימד הכרחי, מימד חשוב, מימד שאי אפשר בלעדיו, אבל שהוא לא שלם. שיש עוד מרכיב נוסף שבלעדיו הבניין השלם של התמודדות אתגר הברית שהקדוש ברוך הוא הוריד לכל דור ודור, אבל כנראה בדור שלנו ביתר סט לא יהיה שלם, וזה בעזרת השם בפעם הבאה.